שלנו, פינת אוכל, היא אחד האזורים המאוכלסים בבית, בין ארוחה לארוחה והקפה והנשנוש והישיבה עם חברים, אנחנו מבלים שם לא מעט זמן. על בחירת פינות אוכל אנחנו נדבר עם ירון אבירם, סמנכ"ל מכירות ארצי של שומרת הזורע. היי, בוקר טוב. אז איזה סוגי פינות אוכל יש? טרנדים? בואי נאמר כך, לפני הטרנדים, אנחנו אוטוטו לקראת חגי תשרי, ערב ראש השנה, המשפחה מתכנסת, יישובים סביב השולחן, אווירת חג. ואז עולה השאלה, כמה מוזמנים יש? ואז כשיודעים כמה מוזמנים יש, פתאום רגע אומרים, אולי נתחדש? אולי נחדש, אולי נחליף את הפינת אוכל. צריך עולה... גם שולחן ו... שנפתח להמון המון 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 ואז, המון חלקים. ואז עולה צורך, וצריכים לקבל החלטה. אז דבר ראשון, חשוב לדעת, כשבאים לבחור את פינת האוכל, לדעת גם מה חלל המגורים שלי, במידות שלו, האם הוא פתוח עם הסלון, האם הוא מלבני, האם הוא ריבועי, כדי שנוכל לקבל התאמה. כן, אנחנו, אבל אנחנו לא קונים פינת אוכל רק לחגים, אנחנו צריכים פינת אוכל שתהיה פרקטית לצרכים המשפחתיים שלנו. לכן המידות מאוד חשובות, כדי שנוכל ביום-יום להשתמש ונבחר בגודל המתאים. ועכשיו, איזה פינות אוכל יש? כן. יש פינת אוכל מלבנית, ריבועית, עגולה, כאשר הפינת אוכל המלבנית מאפשרת לנו פתיחות שונות. המידה בדרך כלל שמבוקשת היא 1.80 מטר על 1 מטר כשהשולחן סגור, אבל אנחנו יכולים להשתמש בהגדלות שהן הסטת הפלטה העליונה, הוצאת ההגדלה שהיא נפתחת כמו פרפר, ומיד המידה גדלה ב1.20 מטר וקיבלנו 3 מטרים. לעומת זה אפשר להכניס בתוך השולחן 4 הגדלות, ועל ידי פתיחת 4 הגדלות של 50 סנטים כל אחת קיבלנו שולחן. אפשר להמציא שולחן שפותחים אותו וכבר הארוחה יוצאת מתוכו ולא צריך לבשל, וגם אחר כך שסוגרים אותו על כל הכלים וזהו וזה... אני חושב שהרעיון שלך הוא טוב. נכון, אני עליתי פה על משהו, אני חושבת. אוקיי, עכשיו... יש טרנדים בעולם הזה? יש דברים שהם עכשוויים? תראי, בדרך כלל הציבור שלנו במדינת ישראל, למרות כל מיני פטנטים והמצאות, הוא מאוד מתחבר לשולחנות המסיביים. המסורתיים. אלה שנותנים בערב החג את התחושה של חג, שזה מתחבר. עכשיו, יש גם את פינת האוכל הריבועית, שעל ידי הסתה של הפלטה העליונה, ו... כמה כשאני קונה, זה ברור שהם נפתחים והכל, אבל השאלה היא, כשאני קונה פינת אוכל, כמה אני צריכה? אני צריכה לקנות עוד כיסאות, ספר? בואי נאמר כך, לכיסא יש חשיבות ליד פינת, ליד השולחן, מדוע? משום שאני כבר אומר את הדבר הבא, כשאתם בוחרים כיסא, אנחנו בוחרים כיסא, לקחת את הכיסא מעבר לנראות שלו וליופי שלו, לשבת עליו עם הרגליים מתחת לשולחן, עם הידיים על השולחן, ולהבין ולהרגיש גם את הנוחות, כדי שכשנשב לאכול, יהיה לנו נוח ולא נסבול. ולקנות גם 2-3 ספייר, או שזה משהו שאחר כך תמיד רואים את פינת האוכל היפה עם הכיסאות, ואחר כך מוסיפים עוד כיסאות מפלסטיקי? בהחלט שרצוי תמיד להצטרד בשניים נוספים, כי תמיד מגיעים לרגע שבו מגיעים כולם מתיישבים ואז אומרים חסר כיסא. דוקטור פורמן, גם לך זה קורה בבית? אשתי הזמינה שולחן, כאשר הכי חשוב היה שהעמוד יהיה מרכזי. בבקשה. לא יפריע לרגליים. שלא יפריע לרגליים. יש מה שנקרא רגל מרכזית ויש 4 רגליים. ולפייטינג, כשאנחנו פותחים את ההגדלות, אז כשיש 4 רגליים, אנחנו עם הרגליים שלנו פוגשים את הרגל הזאת. נכון. ואיך אני שומרת על העץ של השולחן, על הפלטה עצמה? קודם כל אפשר להשתמש בחומרי ניקוי. אוקיי. על כל סוג העץ? לא. אני אומר כך, זה חשוב. כן. אני מכיר בדבר שהרבה מאוד עקרות בית נותנות למנקות שלהם, לעוזרות הבית, להשתמש גם לעתים באותו ספרי שמנקים את הויטרינה, את החלון. לא. אז מה כן? הזמן... ספר לנו מה כן. מטלית לך זה מספיק, ואני אומר פה משהו שמעלה ככה מבט. נשים... לעתים, גם גברים, אל תגיד לא, לא, אני פמיניסט בנפשי. אוקיי. נשים יושבות לפעמים ליד הפינת אוכל. כן. ומוחות לק. אז זהירות, כי אם הלק, הלק או האצטון מטפטפים על הציפוי של המשטח, בזה יסתיים הסיפור, שום טיפול שירות לא יציל את המצב. אוקיי, טיפ חשוב. תודה רבה, וגם לא לשים דברים חמים על זה. נכון. תודה, בהצלחה, ושיהיו חגים שמחים ומאושרים לכולם. הפסקה ואחריה בילויים לסוף השבוע ואוכל מקסיקני טעים, טעים. תכף חוזרים.